זאת אומרת, המבחן זה עד גמרה. האם בן אדם מחזיק מעמד עד הסוף, או לא מחזיק מעמד עד הסוף. והתנא הקדוש אומר לנו, הביא עז כנמר וקל כנשר וגיבור, ורץ כצבי וגיבור כארי. כל תחילת עבודת האדם צריכה להיות בעזות דקדושה, דהיינו שאדם יהיה עז כנמר. וזה לא מספיק להיות עז כנמר, צריך להיות גם קל כנשר, וגם רץ כצבי, וזה טרחה יתרה, והסיום זה הכי חשוב, להיות גיבור כארי, לסיים את העניין עד הסוף. לעשות רצון אביך שבשמיים. זאת אומרת, המבחנים שאנחנו נמדדים בהם במשך החיים שלנו, אז הם מבחנים גדולים. אבל לא כולם יודעים לפתוח את הניסיונות ולבדוק אותם ולמשמש אותם. אצל אברהם אבינו למשל, אנחנו רואים שהוא היה מוכן בניסיון של עקדת יצחק, היה לו ניסיון גדול מאוד. הוא לא הקשה שום קושיה על הקדוש ברוך הוא, מעצם זה שהקדוש ברוך הוא מצווה אותו ללכת לעקוד את בנו. אז מילא שאתה מוכן לעקוד את הבן. אבל מה עם כל העבודה שאתה עשית? הרי הוא העמיד עולם ומלואו של אנשים שהם גרים. ואתה אמרת והטפת להם שאסור ואסור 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 לעקוד אנשים. ושאין חפץ לקדוש ברוך הוא בדברים כאלה. ופתאום אומרים לך לקחת את הבן שלך ואתה בלי שאלות לוקח אותו והולך, מה קורה פה? ומה יהיה עם כל הדיבורים שיהיו ומה שיגידו וכו' וכו'? מה יהיה? לא יודע, הקדוש ברוך הוא אמר ככה, אמר. היום הוא אומר ככה, אמר. לא מתווכח. כשהקדוש ברוך הוא אומר משהו, עושים. אבל יש חשבונות. יש חשבונות. אתה תפסיד את הכל. אין חשבונות. מישהו אמיתי, אין חשבונות. מישהו לא אמיתי, הוא כל הזמן עם חשבונות. האלוקים עשה את האדם ישר, והמה בקישור חשבונות רבים. הקדוש ברוך הוא ברא אותנו ישרים, אנחנו ישרים. לשפוט את השני, אנחנו עדיין ישרים. אבל לשפוט את עצמנו עקומים לגמרי. האלוקים עשה את האדם ישר. אומר בעל מדרגת האדם, הסבא מנוברדו, שהיצר נלחם באדם מלחמות גדולות. יש לו תכסיסים רבים. אבל הוא אומר, איך ניצלים ממנו? ינצל כצבי מיד. מה עושה צבי? רודף אחריו אריה. אז הוא רץ. הכוח שלו לא מספיק חזק בשביל לא להתפס על ידי אריה, אבל כשיש לפניו ג'ונגל, אז אם הוא ירצה לברוח לג'ונגל זה מקום הכי טוב, כי הוא יותר מתמרן מאשר האריה. אבל יש לו בעיה, יש לו קרניים. יש לו קרניים והוא ילפת. אז מה הוא עושה? דבר ראשון, שהוא מגיע לעץ הראשון, הוא משבר את קרניו, ואז הוא נכנס ונמלט. ינצל כצבי מיד. הבעיה שהאדם נברא ישר, רק הוא מצמיח לעצמו קרניים. אומר בעל מדרגת האדם, שהעולם לא מעכב את האדם מאומה. כל העולם זה כלים לעבודת הבורא. כל העולם כולו זה כלים, נתנו לך ארגז כלים גדול, עולם ומלואו, שכל זה משמש אותך. אתה לא צריך לבקש רשות, זה שלך. השמש מאירה לך, ירח לך, הכל בשבילך, האוויר, הכל, מים, כל מה שיש בעולם זה בשבילך. אם תהיה חכם ותשכיל, תוכל להשתמש בכל האמצעים העולמיים, לשמש אותך בתפקידך. אז העולם לא מעכב מאומה. הוא אומר יותר מזה, הסבא מנוברדו, שגם הקיר לא מעכב. אם אדם יודע שהקיר לא מעכב, אין דבר מאומה בעולם שמעכב, הוא יכול לעבור גם דרך קיר. רק אנחנו לא מאמינים שנעבור דרך הקיר. לכן אנחנו נתקעים בו. זאת אומרת, אבל אם אדם מאמין שאין שום עיקום מצד העולם ושום מניעה, פירושו של דבר שהאדם יכול להשתמש בכל העולם. מה הבעיה? שהוא מצמיח לעצמו קרניים. איך הוא מצמיח? השם עשה את האדם ישר. אז מה הוא צריך לעשות? כל דבר להגיד ישר. אבל הוא לא עושה ככה. כי אם הוא יגיד ישר את מה שיש לו להגיד, אז הוא יגיד עליו, מה קרה לך? מה אתה כזה חוצפן? מה שני יגיד, מה אתה, אין לך דרך ארץ? השלישי יגיד, אתה לא חושב שאתה עדיין קטן בשביל להגיד דברים כאלה?
והרביעי יגיד ככה, הוא מצמיח לו קרניים וזה, אם אני אעשה ככה אז יגידו לי ככה, ואז יכולים להגיד לי ככה ויסלקו אותי משם ויגידו לי זה, ואז ישמרו לי את זה בליבם, ואחר כך יהיה כך, עזוב אותי, לא מתערב, לא מעניין אותי, ראש קטן, אני בפינה שלי, 400 שלי, אני מסודר, למה אני צריך את זה? ומצמיח קרניים, בסוף לא יכול לזוז בכלל. למה? כל חשבונות, מלא חשבונות. זה מותר, זה אסור, זה מותר, זה כדאי, זה לא כדאי, כל החיים שלו חשבונות. עכשיו הוא לא יכול להשתחרר מהם. למה הוא לא יכול להשתחרר מהם? כי הוא כבר בנה אותם. והיחסים שלו בין האנשים כבר נהיו על בסיס זה. והם גם יודעים ומרגישים ממה הוא חושש, ממה הוא לא חושש, מה הוא זה, איפה הוא לא מדבר, איפה הוא כן, וכן הלאה. אבל אם אדם רוצה להינצל, אז הוא צריך לשבר את הקרניים. לשבר את הקרניים, פירושו לחזור למידת היושר שברא אותו הקדוש ברוך הוא, ואז אין לו שום בעיות. משה רבנו שובר את הלוחות. מי יכול להעיז לעשות כזה דבר, לשבור את הלוחות? מה ראית? נו, העם רוקד במחולות. אז מה יש? ריקודים מעורבים. מה יש? אז תראה, תקרב אותם, תסביר להם, תגיד להם לא יפה, אתם יודעים, אני באתי ותראה את התורה עכשיו, יש בה הרבה רווחים, וככה. מה שובר? מה אתה עצבני? מה קרה? מה אתה שובר דיסקים? מה קרה לך? אז משה רבנו כנראה שיש לו שיקולים קצת יותר ממה שחושבים אלה בעלי החשבונות. והקדוש ברוך הוא אומר לו על זה יישר כוחך ששיברת. ואת מה הוא שובר? הוא שובר את כל עמלו. זה תכלית הבריאה. הוא הנציג היחידי עלי האדמות שיכול להביא תורה לישראל. כל העולם עומד רופף עד מתן תורה. אם אין תורה, העולם חוזר לתוהו ובוהו. 40 יום ו40 לילה הוא צם, התענה. זה התעודה שלו לעולם. זהו, שיא השיאים. הוא הוריד את התורה. היום אנשים בשביל גביע נוסעים. רצים 42 קילומטר. כל יום. בשביל לקבל איזה גביע כזה קטן. ומשה רבנו מביא את הלוחות, שזה כל קיום העולם. ובהם אין שכחה, ובהם אין שליטה לאומות, ואין מוות לישראל. והעולם מגיע על תיקונו, והכל בסדר. אז מה הם כמה רוקדים? מה הבעיה שלך? שירקדו. תן עונש לאלה שמגיע להם ונגמר את הסיפור. משה רבנו מבין שהם הגיעו לעיקשות לב, כי עם כשעורף הוא. אם זה עם כשעורף, אם הם לא רוצים להשתנות, חביבי, פה אין מה לעשות, רק לשבור הכל. שוברים את הכל, ואז מה? מיד העם בוכה, וחוזרים בתשובה. בלי זה אי אפשר לעשות. בלי זה, בלי לערער אותם לגמרי, אי אפשר. לדוגמה, אם אני הייתי נכנס עכשיו למועדון שרוקדים שם בתערובת, בפריצות, עם אורות, כמו שווקה וכל החבר'ה וזה, ואני נכנס לתוך המועדון הזה ואני בא ואומר להם, רבוי סי, זה איסור, וגדולי ישראל אמרו כך וכך, יש חתימות, מאשכנזים וספרדים ותימנים, היו אומרים בוא תרקוד, בוא. והם צרפים אותי לריקודים. זה לא היה משפיע עליהם כל כך, לא היה משפיע. אבל אני אתן לכם ציור שכן משפיע. אבל אם הייתי נכנס לשם, ומביא ספר תורה, ואומר להם כתוב בתורה כך וכך, אתם שומעים מה שהתורה אומרת או לא? הם אומרים לא. אז אני אומר, אתם לא שומעים לתורה, נכון? ואני קורא חס ושלום את הספר תורה לפניהם. כולם בורחים. ציור כזה, לראות קריאת ספר תורה בגללם, בתוך המועדון, הם בורחים כולם. זאת אומרת, אם אתה לא עושה מעשה, שכולם מבינים, שזהו, נגמר, זה סוף העולם, נגמר. אם לא, לא יעזור שום דבר. אתם יודעים כמה זמן ניסו לבטל את העניין של השירים והזה? 1000 שנה. ועוד לא הצליחו. 1000 שנה. הפלא יועץ אומר, 1000 שנה.
200 שנה האחרונות, כולם עובדים, מנסים, פה, שם, לא עוזר. למה? זה היצר הרע הכי גדול שהצליח היצר הרע להשתיל על בני האדם. זה כל יום חוטאים, מיליונים. צניעות זה בעיה חמורה, אבל זה לא כולם. 20-30% לוקים בצניעות, אני מדבר בציבור שלנו. נגיד, נו, זה בר תיקון, אפשר לתקן את זה, זה לא עד כדי כך שזה... אבל זה אי אפשר, אין חתונה, אין בר מצווה, אין ברית, אין רדיו, אין אוטו, אין מטבח, אין זה, בלי מוזיקה. מיליונים כל יום, מהבוקר עד הערב משועבדים לזמרים הרכובים והפסולים, מחטיאי רבים, שכתבו עליהם גדולי ישראל שהם מחטיאי רבים, שאין להם חלק לעולם הבא, גיהנם קלה והם אינם קלים, הם לא מצטרפים למניין, הם פסולים לעדות, אנשים הכי שפלים שיכולים להיות, שהם הולכים במרד ובמעל נגד התורה וגדולי ישראל. וחלק מהם קראו להם גדולי ישראל ודיברו איתם, ולא עזר. מה לנו יותר משווקה שהיה חביב ביתו של הרב עובדיה יוסף. ולא נשמע להוראותיו למרות שהוא חתם לו בכתיבת ידו, ועשית ככל אשר יורוך, וכל מה שיורה לי מרן אני עושה. ושבועיים אחרי זה הופיע בארצות הברית עוד פעם בתערובת אנשים ונשים. והרב דוד יוסף הלך אצלו לדיל במיוחד בשביל להשפיע עליו. הוא לא קיבל אותו אפילו, עז פנים, לא קיבל אותו. ולא רק שלא קיבל אותו, היה צריך לגרור את הרב שווקה, שהוא פוסק ודיין שם, וגם את הרב ויינרוט, שהוא פוסק וראש הכולל שם, ושלושתם ביחד ישבו עליו לדבר על ליבו, ולא עזב. מה הטענה שלו? פרנוסה, ככה הוא עושה להם. תורה, איסור, פריצות, פרנוסה. נו, אז זה צריך איסור בשביל לשמוע אותו? זה צריך לשבור לו את כל הדיסקים מול הפרצוף שלו, ולהוקיע אותו ולסלק אותו מהחברה, ולהגיד לאדם הזה רשע מרושע, ולא ייכנס בקהל השם עד שישוב בתשובה אם בכלל. וכמוהו כולם. רק הוא אמר להם את זה במפורש. האחרים בלי פירוש עושים את זה בכל ערב. אז גדולי ישראל צעקו כבר הרבה, זה לא היום, אתם חושבים שהיום זה התחיל? זה לא התחיל מהיום, זה התחיל מזמן לפני 1,000 שנה. ואם נדייק, לפני 3,300 שנה, במחולות של משה רבנו. למה גדולי ישראל לא עושים מייסטר בגדר לקרוא ספר תורה במועדון? זו שאלה יפה, אני הייתי שולח אותך אליהם לשאול, אבל אני עושה את זה. אני לא מגדולי ישראל, מקטני ישראל. אבל אני עושה את זה. אתה יודע, לפעמים הילד צועק, המלך ערום. יש אנשים שמתביישים להגיד שהמלך ערום. רואים אותו ערום ולא אומרים. אבל אני עושה, ולא רק עושה, גם שאלתי את הרב שטיינמן. למה? ידעתי שאני עושה מעשה חריג, שלא מקובל אצל הליטאים לפחות. ספרדים אולי יותר עצבנים, ככה יכולים לעשות דברים כאלה. ואמרתי לו, כבוד הרב, הוא קצת הסתפק אם זה יכול להועיל. זאת אומרת, הלוואי שיועיל, כי נלחמו בזה הרבה שנים. אמרתי לו שאני חושב שכוחי יכול לאפשר את זה, והרבה נשמעים לי. ואמרתי לו שאני שובר דיסקים, אני חייב לנקות את האורוות. אז הוא אמר לי, טוב מאוד, 3 פעמים. אמרתי לו, הרב מברך אותי על זה? אמר לי, שתצליח. אז אני שליח לעשות את זה. והרב אוירבך כתב שאני עושה שליחות בשם כל ישראל לעשות את מה שאני עושה.
בכל הגדולים, הרב אלישיב, הרב אוזנר בתחילה, אחר כך הרב אלישיב, הרב שטיינמן, הרב קניבסקי, הרב אוירבך, הרב ניסים קרליץ ועוד, הרב יהודה עדס ואחרים, וספרדים, הרב שלום כהן ועוד רבנים, כולם חתמו, לא רק זה, אלא שאין לשמוע את השירים של הזמרים בחתונות ואפילו בסעודות מצווה וכיוצא בזה. מה נשמע? נשמע תורה. כל רינה של התורה. מישהו התיר לנו בכלל לשמוע? איפה מרן שליטה בעניין? מרן שליטה כבר לפני 2-3 חתם, שכל אלה שהם מופיעים בנפרד אפילו בערבי שירה, הם פסולים לבוא בקהל ואין להזמינם אפילו לאירועים כשרים. אפילו לאירועים כשרים. אבל לא נתנו לי להשמיע את דברי אצל הרב, ועד היום אני מבקש להיכנס ולא נותנים לי. כי אם הרב יראה מה שאני יכול להראות לכל אחד, הוא יבכה. אני מכיר את הרב, אולי קצת יותר מכמה. אני הייתי אצלו כמה פעמים, ויש סרט שאני יושב לידו, בטח שמעתם או ראיתם, והוא רואה חוזרים בתשובה והוא בוכה דמעות מאושר ומתרגש, וכשהוא רואה רשעים אני לא אגיד לכם מה הוא אומר, וזה אצלו בן רגע, ככה, בן רגע. כשהרב רואה משהו, הוא מתחבר אליו מיד. אם הוא יראה את חילול השם שעושים הפושעים האלה, הוא ישר מוקיע את כולם וגם מחרים אותם. אבל לא נותנים לראות ויש להם סיבות. אחת מהסיבות זה קול בעורמה. כי אם יפסלו הזמרים, לא יהיה רדיו. כי רדיו לא נוצר בשביל דברי תורה. אם זה היה בשביל דברי תורה, אז הולכים לבית המדרש. אתם לא רדיו, נכון? אתם בית המדרש, פה לומדים תורה. רדיו זה קצת ליצנות, קצת פה, קצת שם, והרבה מאוד זמרים. זה רוב הזמן. כן. שתי שאלות יש לי לכבוד הרב. שאלה ראשונה, איך באמת אפשר שיד ימין עושה כך ויד שמאל עושה כך? מחד. כבודו אומר שמרן מוקיע אותם. יוקיע עם יראה. שנייה. ומהידך, את כל בעורמה שהרב אומר, הוא כותב שמצווה וראוי לשמוע ויש לזה קלטות וכו'. זה הדבר הראשון. דבר שני, רבי שמואל שפירא, זכר צדיק לברכה, כששאלו אותו למה בישיבה שלו בבאר יעקב אוכלים לנדו ולא את ההכשר הידוע שמתאים להם לעבריים, אז אמר, אני מעדיף לאכול עוף כשר עם השקפות טרפות מאשר עוף טרפה עם השקפות כשרות. זאת אומרת, יש לי מדרשיות של 200 בני נוער, ופתאום אני רואה אותם שומעים קובי פרץ או משה פרץ, ואני אומר להם למה? אמרו לי כי הרב אמנון יצחק אמר לשבור את שוויקי. זאת אומרת, לפעמים החשבון על מה זה בא. האם אנחנו נמצאים בדיוק במקום הזה שצריכים להילחם נגד זמר שאולי אין לו את הרבנים, אולי באמת הוא חצוף. אבל אני בטוח שלפריד יש את הרבנים שלו שמתירים לו, כמו חב"ד וחבריו, ורדיגר ואחרים. אני בטוח שיש לכל אחד את הרב שלו שאומר, תשמע, יש מושג שכמו שיש אתרים חרדים שנצרכים, אפילו שהרבנים יצאו נגד האתרים החרדים, ובכל אופן, יש אדם אומר, תשמע, אני צריך את האתר הזה כי לא עליי התכוונו. יכול להיות שגם אצלם זה. בוא אני אסביר. קודם כל, איך יד ימין אומרת כך, מאחרת ואומר כך. הרדיואים מתחילה היו עם כוונות לשם שמיים. כי הציבור הספרדי רצה להביע את דעתו ולהביע את התורה, וחשבו שהרדיו זה יהיה מכשיר שאיתו אפשר להפיץ תורה בכמויות לרבים, נגיש לכל בן אדם, באמצעים דלים, לא צריך הרבה, כמה זה משדר וכמה זה פה וכמה זה שם, ואם תגיד גם משכורות של כמה אנשים, זה הרבה יותר זול מסמינר והרבה יותר זול מכל פעילות. וככה זה התחיל, ובאמת בהתחלה היו הרדיואים הפיראטיים, רובם תורה, תורה והרצאות וקלטות והשמעות, והיה אפילו ערוץ אחד רק תורה. אחר כך הם הבינו את הפוטנציאל הממוני, והתחילו לעשות התרמות, עד שאנשים הקיעו כבר מרוב התרמות. ובסוף זה
מי שמכיר את הסיפורים מאחורי הערוצים יודע גם מה התרחש שם בסופו של דבר, שלא לדבר גם מה קורה בפנים. כולל כל בעורמה, שאני אגיד לך אחר כך בארבע עיניים כמה דברים שתדע. אבל זה היה בהתחלה. ובאמת זה עשה גם שירות לש"ס. כי אפשר היה להביא את המסר של הרב עובדיה יוסף, של הרבנים הספרדים, והכל להביא לקהל הרחב. איך אפשר היה? לא לכולם היה לוויין, ולא לכולם היה אפשרות לראות ולשמוע, ופתאום זה הביא תאוצה. אבל בסך הכללי, זה לאט לאט התמסחר, והרדיו כל בעורמה הוא בעייתי. למה? הוא רדיו ממלכתי. הוא לא רדיו שאתה עושה מה שאתה רוצה. ואלה שהעמידו אותו, הם מחפשים את הפרנוס ממנו, יש פרסומות, יש קידום זמרים, יש כל מיני דברים. יש פה עסק, זה לא רק לשם שמיים. אבל מההתחלה, התכוונו תמיד בהתחלה מתכוונים. גם אשת פוטיפר התכוונה בהתחלה כמו שצריך, אבל הסוף היה לא טוב. היום זה ברור שהם עושים להכעיס. עכשיו הרב ודאי שנתן בהתחלה את הסכמתו וברכתו. וגם יכול להיות שעכשיו הוא יגיד ברכתו והכל, וזה רק בגלל שאומרים להגיד, ואני לא אגיד לך, אתה יודע לבד, מי אומר ולמה אומר ומה אומרים. אבל כל זה צריך להבין שזה כמובן אם הכלי היה בסדר. אבל אם אני אוכיח שהכלי לא בסדר, אם אני אוכיח, אז מה קשור מה שאומרים למה שזה? אם אני רואה לפניי טרפה, בוא נגיד שיש הכשר הבית יוסף, כן? ואני כרגע רואה טרפה, אני מבין זה טרפה. אומרים, מה אתה מדבר? מרן אוכל את זה. כולם אוכלים בית יוסף. מה אתה אומר לי טרפה? ואני אומר, הנה זה. את זה תראו למרן שיגיד לי שזה לא טרפה. זה תראו לו. אומרים, לא מראים לו, מרן לא טועה. מה קשור? כרגע נפלה טרפה. מישהו אמר שאם יש חותמת או חתימה של הרב לנדה, או של הרב זה או הרב... אז לעולם לא יכול לצאת תקלה, מה זה מלאכים? אבל אם יש טרפה, צריך לבדוק. אני צועק טרפה. צריך להזמין אותי, לא? למה לא מזמינים אותי? יכולים לסתור את כל דבריי, יכולים להגות שטויות והבלים. כל מה שאתה רואה זה קקה חיברה, זה 100%, זה למדרין. אבל תגידו לי את זה אחרי שתראו. אבל אם אתם לא מכניסים אותי, ברור שאתם רוצים להעלים את המציאות ממי שאני רוצה להגיע אליו. אני יודע, אתה מספר לי? זה ברור. הנה אני אומר לכבוד הרב, שדואג לכבודו של מרן, ולא רוצה שתצא תקלה משום צד, גם לא ממני אני מאמין. בוא תכניס אותי אליו. תן לי את הזמן שלי. אני אשב אותו לא יותר מחצי שעה. אני אבוא עם המחשב הזה. אני אראה לו מה אני יודע. תראה הרב. הנה יובל טייב החזן. שר אללהו אכבר עם זמר ערבי בג'רבה. מול קהל מעורב. מה זה, מסגד? מה זה? מופיע מעורב בכל מקום. מה זה? הוא פסול להיות חזן. זה לא אני פסקתי. זה הרב עובדיה, זה שולחן ערוך, זה הריף, זה הרב מוצפי, זה כל גדולי ישראל. חזן כזה פסול. הוא מופיע מעורב, אין בעיה. איך נהיה שאין בעיה? עוד יומיים בראש השנה הוא מופיע. אני אומר, זה לא רק הוא. השבת יחיאל נהרי אומרים לי אצל הרב עובדיה. הוא מופיע מעורב, אבל הרב, כבוד הרב, חתם שאסור להזמין אותו אפילו לאירועים כשרים, הרב בעצמו, לא אני. אי אפשר להגיד שהרב לא יודע את מה שהרב יודע לגביו. אני לא יודע. אם הוא יודע זה חמור. מה פירוש? בהלכה יש מערוף? מה אתה רוצה להגיד לי? שלי הוא פסק שאסור לי להזמין אירועים כשרים את יחיאל נהרי, אבל אליו מותר. אפשר להגיד את זה על גדול הדור, שהוא עושה איפה ואיפה? אלא מה? אומרים, אתמול היו אצלי ישיבה שלמה עד 2 בלילה. עד 2 בלילה היו אצלי ישיבה שלמה. וישבו אצלי לשמוע את כל דברים, כל השאלות שאתם רוצים לשאול, והכל הם שאלו, ותחנו ימינה ושמאלה. ובסוף אמרו לי, כמו שאתה אומר, חבושה. אמרתי להם, תשמעו, אני לא אגיד לכם כלום, אני יודע רק דבר אחד, מציאות. הבן אדם מופיע מעורב
בפני אנשים ונשים ושר בפניהם. זה הרב עובדיה אמר אסור וכל הפוסקים אמרו אסור. תראה לנו. אסור לשיר בפני נשים וגבר? אסור בפני נשים וגברים בשיר. אפילו הם יושבים. אפילו הם יושבים. ערב שירה, פסק הרב עובדיה, ערב שירה, אפילו בנפרד, עם חומה. אבל זה שני דברים, יש את הדין שמה שהרב דיבר 1000 שנה לא לשמוע. אני יכול רגע לדבר? ערב שירה, אפילו בנפרד, עם מחיצה, אסור לשיר בכלל. נקודה. אפשר? כן, עכשיו יש הלכה. מה? זמר כשר. אם הרב עובדיה יוסף ישיר בפני גברים ונשים בנפרד עם מחיצה, זה אסור. לבר מצווה מותר להזמין זמר? מה? לבר מצווה מותר להזמין זמר? מותר להזמין זמר למקום של מצווה, כן. סעודות מצווה, חתונות. שיש שם גברים ונשים. אבל זה סעודת מצווה שהתירו חכמים. כל מה שאסרו חכמים. לא, זה הבעיה. תשמעו עכשיו כבוד הרב. הם הזמרים חכמים מחוכמים. תשמע. יש אחד קוראים לו קליפה שמלצר. הזמר הזה מורד בגדולי ישראל. יש מכתב, פרסמתי בגינזל לפני שבועיים, מי שראה, ראיתם? 80 או 60 גדולי דור יצאו נגדו. הוא הופיע במדיסון סקוואר גארדן, זה אולם ענק, 20,000 איש. והם אסרו את ההופעה שלו, ערב שירה, הם קוראים זה קונצרט, אצלנו הספרדים קוראים זה חפלה, אבל זה אותו דבר, או ערב שירה, זה שם ככה מודרני, מתייוון. בכל אופן, אז אמרו לו שאסור, והוציאו פסק נגד הדבר הזה כל גדולי אמריקה. מה הוא עשה? הוא הופיע, הוא מתחפש כל הזמן. הוא האיש בעל 1000 התחפושות, כל שיר הוא מחליף בגדים ומשקפיים. והוא שר שירים שאתה שומע את הסגנון והכל, זה של הכושים הכי מתועבים, הכי מגעילים, שירים של ראפ, שזה של זימה ותינופת. והוא שר את הכל שמה, ואומר אבינו מלכנו כמובן, מילים של קודש. ואחרי כל זה, כשיצא הדיסק, הוא לקח את הדיסק, והוא מראה את ההופעה, וכל פעם הוא מראה את האיסור של הגדולים. ניצחתי אתכם. עוד פעם, רואים את זה, עוד פעם, ועוד פעם. שמעת? זה קליפה. ואיתו היה גם מרדכי בן דיוויד, שוודאי יש לו רבנים שמתירים לו לעבור על דברי כל גדולי ישראל. והוא מופיע איתו במדיסון באותו אירוע. אבל הוא ליצן אמיתי קליפה. מה הוא עשה בסוף? בסוף הוא מודיע ברדיו אחרי שגמר את כל ההופעה המכוערת, אז אומר, והיות וגדולי הרבנים אמרו שצריך, אסור לעשות ערבי שירה, אבל מותר לעשות מקום שיהיה סיום מסכת, קרא לאיזה אחד, אמר לו בוא, סיים מסכת. הוא אמר כמה מילים, אמרו קדיש, וגמרנו. הבנת? נגמר הערב, היה סיום מסכת, כל הערב היה בשביל סיום מסכת. סיפר לי אחד הרבנים, תשמעו, אתם חושבים שזה קליפה? בואו נספר לכם סיפור. בכולל של הרב מאיה, שליטה, שיש אחד האברכים החשובים, הוא מבוגר מאוד כבר, הוא מגיד שיעורים בכל אזור כפר שלם, הסביבה יש לו 2 ישיבות. פעם בכולל הוא ראה שבירושלים עושים ערב שירה עם שווקה. אז הוא ניגש למודעה וכתב להם שולחן ערוך סימן תקס, מי יתיר לכם? ככה כתב על הפתק. כולם נחרדו שם, האברכים התחילו לדבר, מי כתב את זה, מה כתב, זה, התחילו לפתוח. בעיה, מי יתיר? אז מה עשו? יצאו מודעות בירושלים. כל מי שיש לו 7 ברוכס, וכל מי שיש לו זה, מוזמן לאירוע. שמעת?
אז אם השיטה ככה זה לא בעיה, כל מקום אפשר לעשות כל העבירות, לעשות סיום מסכת והכל יהיה בסדר. אבל גדולי ישראל אמרו שזה אסור. ואפילו בערבי התרמה, ואפילו בדינר. זאת אומרת, זה איסור גמור ואין לזה היתר. עכשיו, זה שמשתמשים בזה עם כל מיני וריאציות בשביל להגיד, איך ש"ס עושים ואיך ש"ס עושים, ש"ס עושים גם הרבה דברים, צערנו הרב, שהם לא בדיוק על פי ההלכה, מה לעשות? אבל זה לא ש"ס, זה דבר אחד. לא, הזכרתם ש"ס, אז אני עונה ש"ס. בגמרא יש מושג... אתה שומע את חבושה באופן אישי. זהו, יש מושג של מעשה רע. אסביר, זה הדבר שהכי... אסביר עוד פעם. מעשה רב זה טוב, אבל אני שואל, מותר לי להיכנס לשאול את הרב שאלה? אני רוצה לשאול שאלה כיהודי פרטי, ואני רוצה להיכנס לרב לשאול אותו כאדם שאחראי על ציבורים הכי גדולים בעולם היהודי. מותר לי? אם ראש ישיבה וראש כולל יכול להיכנס לשאול בשביל הציבור שלו 20, 30, 50, 100, אני בשביל כמה מאות אלפים יכול להיכנס לו שאלה? אותי שואלים, אני צריך לענות, נכון? אומרים לי שהרב עובדיה עושה מעשה רב, אני רוצה לשאול אותו, מותר לי? תן לי לשאול אותו, אני אגיד לו, הנה כבוד הרב, זה חבושה, ככה הוא הופיע. מה אני אומר לציבור מאות אלפים? מעשה רב, מותר. שואלים אותי אחרי זה שאלה, אבל הרב אמר שאסור, ולא על חבושה, על כולם. האם חבושה שונה מכולם? מה כבוד הרב אומר? מה אני אגיד להם? שיגיד לי, מה שיגיד לי אני אגיד. אז הרב אומר דבר מזעזע. הרב אומר שבסופו של דבר יכול להיות שהרבה הלכות שנכתבים שם באים בחוסר מידע, שיכול להיות שאם היה יודע, היה משנה את ההלכות. אז אין איזה סוף, זה לא דווקא משנה. קודם כל, תקשיב רגע דבר אחד. הלכות לא פוסקים מהאוויר. רואים ספרים, נטה, ספר ונחזה. פה מדברים על עובדות. כשבאים לרב יש נאמני בית. בכל מקום, זה לא רק אצל הרב עובדיה, זה סיפור ידוע, זה לא... אני לא מחדש חידושים. אנחנו לא תמימים הרי. ואתה יודע שמי שרוצה להעביר משהו, מעביר בצורה כזאת, לא נגיד שישקרו לגמרי, בסדר? גם במקרה הזה לא שיקרו. אמרו שציון גולן חוזר בתשובה. בשביל זה שאמר את זה, גם אם הוא יפסיק להרקיד ריקודים מעורבים, בשבילו זה נקרא חוזר בתשובה. אבל הרב עובדיה לא אמר כך, הוא אמר אם הוא יחזור בתשובה, לא אמר אם הוא יחזור מריקודים מעורבים. מה גרוע עוד? שיצרו מלחמה כביכול מדומה ביני לבין הרב. מה עשו? אמרו לו, כבוד הרב, יש זמר שקוראים לו ציון גולן. הוא רוצה מאוד להתקרב. והוא חוזר בתשובה. אפשר להזמין אותו? אם הוא חוזר בתשובה, כן. אבל הרב אמנון יצחק מתנגד. נו, איזה תשובה הזמינו? איזה תשובה הזמינו? שמה הרב יגיד? לא! אם הרב אמנון יצחק מתנגד, אני ישר מבטל דעתי. תשמעו לו! זה מה שהם ציפו שהוא יגיד. רגע! הרב ידע מזה, הרב אמנון יצחק, הוא צריך לבדוק את העניין. על זה תמיהוסי. אני אסביר. אני אגלה לכם סוד שהוא נכון אצל כולם. ברית כרותה ללשון. כשבאים לא אחד ולא שתיים, כשבאים רבים, זה בעיה. אז יכול להיות שאמנון יצחק אולי, אתה יודע, התחיל לעלות לו לראש כל מיני דמיונות, שהוא כבר, אני יודע, מרא דאתרא דעלמין, או אני לא יודע. רגע, שנייה, תקשיב, אני הקשבתי לך, תקשיב לי. אני לא נכנס להבין את הראש של הרב עובדיה יוסף. קטונתי מלפרשן אותו, אבל אני יודע לשאול שאלות טוב, ואני גם יכול לענות תשובות טוב. אני לא מפרשן אחרים, אבל ברור לי שמה שאני אומר זה נכון. מה פירוש? ראוי שאני אכנס, לא ייתכן בעולם. ואני אגיד לכם יותר מזה. עשיתי ניסיונות בלתי נדלים בשביל להגיע לרב. שתלתי אנשים שיכנסו אליו, ולא הצלחתי. לדוגמה, נכנס אליו אחד עם גנזי המלך שהיה בו את הפסקים ואת כל הדברים, וצבי חקק הוציא מידו של הרב עובדיה יוסף את גנזי המלך ולא נתן לו לראות. זה היה כבר בידו. והוציא את הבן אדם החוצה. אני יכול להביא לכם את האנשים שהיו. היה בן אדם שהלך אצל הרב במנחה והמתין.
עד שהרב יוצא, וגם בשחרית. וזרקו אותו ברגע שראו שהוא ניגש, והזכיר את השם שלי. צ'ינג! החוצה. הוא עשה תרגיל נוסף. כשליוו את הרב במוצאי שבת למעלית, הוא צעק 4 פעמים, מרן, מרן, הרב אמנון יצחק רוצה להיפגש איתך, רוצה להיפגש איתך. צועק, דחפו אותו, כמעט הרביצו לו מכות, זרקו אותו משם. דבר נוסף, שמו לרב עובדיה יוסף בסידור שלו במנחה, איפה שהוא פותח, פתק, הרב אמנון יצחק רוצה להיפגש איתך. הוציאו את זה. ניסיתי הכל, שלחתי אנשים אל הרב. יש פה אחד מהם, איפה הוא? יעקב פה? איפה יעקב? הנה, שם הוא, שם זה חתני. שלחתי אותו עם עוד 3 אנשים. הם הלכו, המתינו מחוץ לביתו של הרב משה ויהודית. ומזלם היה שיהודית בדיוק יצאה. וכשהיא יצאה, הם אמרו שהם באו עם שליחים שלי, הם רוצים לדבר, וזה פה ושם. היא אמרה, אמנון יצחק מחוק אצלי. לא קרה כלום, נכון? נכון, זה לא שכיח, אתה אומר? או שזה שכיח. אבל אני אסביר לך. רגע. היה קשה לדבר עם הרב דוד יוסף. כשהוא רוצה להיכנס הוא יכול. נכון. אז אני אגלה לך סוד, שהוא לא אמר לי לגלות, אבל זה לא סוד כזה שמסכן כל כך. לא, אני ואתה עכשיו נעשה את הטלפון ונדבר איתו עכשיו אם אתה רוצה. לא, אין בעיה. אני אחרי כל מה שדיברתי איתו, והוא יגיד לך, אם אתה קרוב כל כך, הוא יגיד לך גם מה הוא דיבר איתי. בסוף אמרתי לו, תעשה לי רק טובה אחת, בסדר? הוא כל יום נכנס לרב בבוקר בעניין הלכות, נכון? זה הוא סיפר לי, אני לא יודע לבד. והוא אמר לי, אמרתי לו, תעשה לי רק טובה אחת. תגיד לרב עובדיה שאני אוהב אותו אהבת נפש. זה הכל מה שתגיד לו. עזוב אותי, אל תסבך אותי, עשה לי טובה, אני לא אומר שום דבר. זה הלשון שלו, תשאל אותו. אולי הוא יודע שהרב עובדיה כועס? שתהיה בריא. אם היה אומר, תשמע, יותר טוב שאני לא אתערב כי הרב כועס. מה? לא משנה. אני אסביר לך אחר כך אם אתה רוצה. אבל הנקודה רק שנייה. זאת אומרת, יש בעיה. הבעיה היא בעיה ידועה הרבה. רגע, אני אתן לכם לדבר, אני לא הלכתי. הבעיה ידועה. אני רוצה אדרבה, תביאו לי את הבן אדם שמוכן להכניס אותי לרב. אני מוכן לקבל גם מכות, הצלפות, בזיונות, מה שאתם רוצים. תכניס אותי, לא מפחד. אני את האמת אגיד, ומה שמגיע לי לקבל אני אקבל. אבל את האמת אני רוצה להגיד. מה שיגיד הרב אני אפרסם ברבים. יגיד לי אל תפרסם, לא אפרסם. אבל מה שיגיד, אני אגיד. אין לי שום בעיה. אם הרב יאמר לכם שחבור שעה בחינם, מוצא ישנה, כבודו ישנה את דעתו מפני גדול הדור? לא, אני אגיד את זה ברבים שככה הוא אומר, ואני לא אשנה את דעתי. אני אסביר. רגע. אני אסביר, אני אענה לך. ברור, אני אענה. תראה, אני בן אדם שיודע מה כתוב ואני יודע מה אומרים, ואני יודע גם לחשבן חשבונות גם בין הכתוב לבין מה אומרים, גם זה אני יודע. אני אומר לך במפורש, אני החלטתי שכל מי שלא חזר בתשובה בנושא הזה, גם אם יהיה היתר, והיתר לא סתם, אני אומר לך, לא מעשה רב. בוא אני אראה לך, בהלכה ובשולחן ערוך בכל הפוסקים, זה מותר לך תחילה. אני לא אשמע את המשוקצים האלה. כי אתה יודע, הביאו לי פעם, נגיד, אני מצייר ציור, הביאו לי פעם, נגיד, עוף.
והעוף הזה הוא כשר ובהכשר מהודר ואין בו טרפה ואין בו כלום ואין שום חשש והוא מצוין. והרב עובדיה יושב פה והוא אכל, והרב אלישיב יושב פה והוא אכל, ואני יושב באמצע ואני לא אוכל. שניהם שואלים אותי, למה אתה לא אוכל? יש איזה חשש ראית? אני אומר לא. אז למה אתה לא אוכל? הוא אומר, כשגבעתי את העוף הוא היה מסריח. ועוף מסריח אני לא אוכל אפילו שהוא כשר. מישהו יכול להגיד לי, לא, אתה חייב לאכול? מה שמסריח אני לא שומע. אני לא אוכל. זה ג'יפה. ג'יפה אני לא נוגע. האנשים האלה מג'ייפים. אתה יודע מה זה מג'ייפים? אנשים כאלה שיכולים למרוד, שיכולים לעשות את כל זה, אפילו ייתנו להם 1000 היתרים, ויגידו קרבהו, ויגידו אל תרחקהו, ויגידו 1001 דברים, בשבילי, לטעמי, זה ג'יפה. אם אמרו לנו חכמים, הסתלק מן הכיעור ומן הדומה לו, יש פה יותר מכיעור, יש פה איסור. איסור וכיעור וג'יפה וכל מה שאתה רוצה. והבן אדם עומד במרדו ולא רוצה לחזור בו. אז אני צריך להגיד שאני מוכן לשמוע אותו בגלל שאחרים שומעים, וכי כל מה שאחרים שומעים אני שומע. מה, אין לי טעם משלי? להגיד שזה אסור אני לא אגיד. אני אגיד שהרב עובדיה אומר, מותר לכתחילה. אתה שומע, ישאלו אותי, אני אומר לא. למה? ג'יפה. מותר לי להגיד או אסור לי? עכשיו, הרב מוצפי אומר, מי שמצפה שהרב עובדיה יענה על כל דבר, לא אגיד מה הוא אמר. אבל הוא אמר זה דבר פשוט. אם בן אדם רואה דבר שזה אסור, מה שייך לשאול על כל דבר? מה יש פה להגיד עד שהרב יגיד לי? אתה בעצם מחפש את ההיתר, אתה לא מחפש את מה שאתה רואה. אתה מנסה לסדר את מה שאתה רואה, שיסתדר לך עם מה שאתה רוצה. זה הקרניים, זה החשבונות. מותר או אסור? מסריח או לא? תחליט. יש הרב וידאו שרואים את הרב, כמו שחברו שם מציג לרב את המכתב שהוציאו נגדו, הרב עובדיה דוחה את זה מהידיים שלו ואומר לו, אל תמציא כאילו. נכון, ראיתי את זה. ראיתי את זה ואני אגיד לך. והרב עובדיה המשיך. המחיר, אני לא מכיר אותך, אתה לא אצלי בימים הנוראים. אני יכול לדבר? הוא לא ככה הוא אמר. הוא אמר, אתה הלא ירא שמיים, שאם לא היית ירא שמיים, אני הייתי לוקח אותך חזן אצלי בראש השנה, מה יקרה משמעלן? אם אתה לא ירא שמיים, אתה לא יכול להיות חזן. והרב פסק שמי שמופיע בתערובת הוא לא ירא שמיים, אלא הוא מחטיא רבים. אז עשה שיקול לבד, אתה יודע חשבון אני חושב. אבל אולי זה הם הביקשו יכולים להיות רבים? אדוני, אני יודע, הפסק כתוב בלי חשבונות. הפסק כתוב שמי שמופיע בתערובת, אפילו בנפרד, אפילו בזה בערב שירה, פסול להזמינו לרועים כשרים. עד שהרב עובדיה לא יבוא והוא, ורק הוא. זאת אומרת שבראש השנה הוא לא יהיה חזן שם. אני קובע מה יהיה בביתו של הרב, בחיית עיונק. אני קובע לרב. אני אומר מה כתוב, תקראו איתי, זה מה שכתוב. אבל אני רוצה לשפט לך, אנחנו אוהבים את הרב מאוד. כן, כן. בשבילנו הרב גדול מזכה רבים בארץ, זה יודע מה, ב-20 שנה האחרונות. ככה נראה לי, לפחות בעולם. רבנו, שם אנחנו נמצאים. כן, אנחנו יודעים מה הבעיה של הדור, הבעיה של הענה. כבודו אמר בשאלה השנייה שיש לך 200 בנות, וה-200 בנות האלה התחילו לשמוע קובי פרץ, וכבודו אמר 200. כולם שומעות קובי פרץ? לא משנה, הפרזה יתרה. אבל 200 שומעות קובי פרץ, ואתה שאלת, כבוד הרב, מדוע אתם שומעות קובי פרץ? אמרו הרב אמנון יצחק, אמר לשבור שווק, אז מה נשמע קובי פרץ? אז אנחנו לא נגיד אם נמצא בשר לא כשר. למה אם נגיד ככה יאכלו חזיר? אז מה ניקח על הצוואר שלנו את החזיר? אז שיאכלו לא כשר. איזה מין חשבון זה? מותר או אסור? הרב אלישיב יודע מה הוא חתם? יודע. הרב קניאבסקי יודע מה הוא חתם? חתם.
כל אלה חתמו, כל גדולי ישראל, לא מבינים את הקושיה. מה, הם לא יודעים מקובי פרץ וההשלכות? הם לא יודעים מה זה גזירה שאין הציבור יכול לעמוד בה? הם לא יודעים הנח להם ישראל מוטב שישוגים ועלים זדים? הם לא יודעים את כל ההלוכס? נתעלם מהם כל הש"ס. רק אני, לא הם. רק אני פתאום החלטתי, הם חתמו. הם. אם לא הם, אני הייתי מדבר. הם חתמו גם שאסור שיהיה אתרים חרדים בעיר. אענה לך. אני שמח שזמנתם אותי, סוף סוף אתם תוכלו לדעת באמת מה. הם באמת יוצאים נגד האתרים. אבל אלה שעושים את האתרים המופקרים, כן? כמו חדרי חרדים, כמו כיכר השבת, כמו כאלה, ששם מביאים דעות והשקפות פסולות ונמבזות וכל מה שהם רוצים וחבל על הזמן. אז כנגד זה הם יצאו ולא רצו שיהיה, אכן כמה הם הצליחו קיקיונים, ואלה הם מחזיקים. מה הם עשו? חדרי חרדים אמרו, הבעלים זה לא אנחנו. זה לא אנחנו, זה חילוני בכלל. אז אתה לא יכול לסגור את זה. מה, אתה יכול להגיד לחילוני תסגור? לא. אז הם פרשו, אחד פרש, דוב פוברסקי פרש לתקופה מסוימת, ועכשיו הוא חזר. השני נשאר וחשבו שהוא עזב. ובקיצור, וככה זה מתנהל תמיד, בתחרות. אז הגדולים לפעמים יודעים איפה הם יכולים ואיפה הם לא יכולים, והם מגיעים לשיפור עמדות, מה שנקרא. אתה אפשר שיהיה? שורה תחתונה, הם כתבו אני שלא. אסביר. קודם כל, אתרים של מחזירים בתשובה, זה מותר לכתחילה. אתרים של חזרה בתשובה, זה מותר לכתחילה. כמו שמותר למרצה שמחזיר בתשובה להופיע אפילו בקהל מעורב, בשונה מאדם אחר. ומותר אפילו לחלל שבת בשביל להציל אדם שעומד להשתמד. ומותר לרופא במלאכתו לגעת באישה אסורה. יש היתרים שהם מותרים על פי ההלכה, זה לא חידוש. עכשיו, לגבי אלה שהם לא זה, אלא הם סתם סוחרים, ביזנסים, כל מיני דברים, רוצים להיות קובעים, השקפות וכו' וכו'. על זה הגדולים ניסו להילחם ומנסים. זה עוד לא אומר שהם הפסיקו. זה עוד לא אומר, כרגע יש מערכה א', מערכה ב', ולפעמים זה ממשיך. הנה, המערכות עם הזמרים היו מערכות מינוריות בהתחלה, ועכשיו בא מי שהרים את זה התמין למעלה ולקח את זה פרויקט. בגדולי ישראל כולם תומכים. הרב אוירבך כתב לי מכתב תמיכה שאם תראה אותו אתה לא תאמין. רב שמואל. בכל גדולי, רגע. אז זאת אומרת, לא הכל אני מפרסם. יש דברים שבינתיים הצנעה טובה להם. ויכול להיות שיהיו הפתעות גם בימים הקרובים. אבל בסך הכללי צריך להבין, המהלך הזה הוא מהלך שקול ומדוד. תדע לך, הרב אוזנר לא חתם על המכתב כל כך מהר. לקח לו זמן, ואחרי שהוא חתם, הוא חתם. הרב אלישיב לא חתם מיד, לקח לו 3 ימים, והוא בדק את כל מה שרצה לבדוק, ובסוף חתם. וכן ככה, הרב שטיינמן, וכל אחד, זה לקח זמן. זה לא באו אוטומטית, כל אחד חתם והלך, לא. כל אחד רצה לשמוע מה, מי, מה, ואחר כך חתם. זאת אומרת, הדבר הזה נעשה עם שיקול דעת גדול מאוד, ואני אומר לך בבירור, אם אין שום לחצים, ואני יכול להיכנס והרב יראה את החומר שאני מראה, אני לא יכול להראות לכם פה, אני לא יודע אם אתם רוצים לראות, אתם מסוגלים לראות, אבל אם אני אראה לכם מה שיש פה, אתם בעצמכם תקבלו על עצמכם. כל הבחורים שהיו אצלי אתמול בבית, קיבלו בהתחלה הם היו ספקנים, אתם מכירים את החבר'ה הצעירים וזה, ובסוף כשהם ראו את הכל, הם יצאו בכפיפות קומה, ואמרו שמקבלים עליהם יותר לעולם לא לשמוע את הזמרים האלה בכלל. ובישיבות זה הכי קשה. כן. הרב דיבר על לפני 1000 שנה שיצאו נגד המוזיקה, לשמוע מוזיקה. כן. הרב אמר את סימן תק"ס שאומר לא לשמוע מוזיקה, זה לא נגד זמר מסוים, זה כללית אסור לשמוע מוזיקה אחרי בית המקדש, אסור לשמוע מוזיקה בכלל. נכון. זה דין אחד.
אז זה לא קשור, רק אם אני משתתף. אם אני רוצה לשמוע דיסק, אני לא יודע אם אסור לי לשמוע דיסק בגלל אדם שהופיע ועבר על האיסור הזה של השולחן ערוך בדף קופסה. אז בוא. רק רגע, אני אסיים. ויש תשובה לרב עובדיה ויחווה דעת, אני חושב. ראיתי, מכיר. שהוא מתיר לשמוע, והיה ידוע, והוא לא כתב אום כלתום, אבל היה ידוע שהוא שומע את אום כלתום למרות שהשמיע מעורב. שמעת. מה שאני שומע זה לא... שמעת. זה לא המעורב. אז קודם כל, הרב בן ציון מוצפי ענה על התשובה של הרבי חווה דעת, הקריא אותה ואמר, מי שקורא ולא מבין מה הרב אומר, אז יש לו בעיה. הרב עובדיה לא מתיר לשמוע מרדיו ולא מתיר מרשם קול. הרב אומר, המקלים לשמוע מרדיו ורשם קול, יש להם על מה שיסמוכו, ואחר כך אומר, והוא אומר גם, לשמוע הלל ותשבחות לקדוש ברוך הוא, הלל ותשבחות לקדוש ברוך הוא. רגע, חכה קודם לאט, אנחנו קודם נדבר מה כתוב. ואנחנו להם לישראל מוטב שיהיו שוגגין, ולמטה מה הוא כותב? ואנו אין לנו אלא דעת מרן שפסק כהרמב"ם. זאת אומרת, הרב אומר, אנחנו אין לנו אלא דעת מרן, הריף, הראש, הרמב"ם ומרן פסקו, אין היתר. עכשיו, הרמב"ם אומר, הרב ווזנר בסימן סמ"ט בחלק ו', אומר שהרמב"ם סגר לנו השער, לא נתן לנו שום מקום, שאסר גם משמיעי קול. מה זה משמיעי קול? כגון גרמופון, פטיפון, דיסקים, טייפים, כל משמיעי קול, ולאו דווקא קול עצמו. אז אסר עלינו את הכל, בכל צורה שלא תהיה. והוא אומר שמה, הרב אוזנר, שאלה שהם שוגים ושומעים בבוקר וזה פה ושם, אז אלה שרגילים ברדיו זה אפילו לפי הרמו, שהוא אומר שזה רק מי שהם כמו מלאכים שרגילים לשמוע בשוכבם ובקומם, לשמוע תמיד מנגינות, אז על אלה נאסר. אז הוא אומר, אלה שומעים רדיו, תמידין כסדרה. זה לא על זמר. שמעתי! אז קודם כל אין היתר. אז אין היתר בכלל לשמוע, נקודה. עכשיו, מה אתה אומר לי? כן, אבל זה על מוזיקה בכלל ולא על הזמר. זמר זה עוד סוגיה יותר גרוע. אחרי שמוזיקה אסור לשמוע בסתם, רק בסעודות של מצווה, המותרות, אז רק במקרה כזה יהיה מותר. עכשיו, מה יהיה מותר? איזה זמר יהיה מותר עכשיו? עכשיו אנחנו נכנסים לעולם המצוות. מקיימים מצווה, שמחת חתן וכלה, בין תלמיד חכם לבת תלמיד חכם. איזה זמר מותר להזמין? הרב עובדיה אומר שאת שווקה ופריד ובן דיוויד עם הרבנים שלהם אסור להזמין. למה? כי הוא אומר שמי שמופיע בערבי שירה, בימות החול, שלא בסעודות מצווה המותרות על פי ההלכה, ומופיע אפילו פעם אחת במקום כזה, הרי הוא בכלל מחטיאה הרבים, ואין להזמינו אפילו לאירועים כשרים. בראשו של דבר, האנשים האלה פסולים על פי מרן. נקודה. עכשיו, מה נשאר לך? נשאר לך או להזמין אחד שיעשה לך עם אורגן רק מוזיקה, ומוזיקה מותרת. 2, להזמין תזמורות כגון של החסידים, שהם שרים שירים של פעם, שאין בהם שום דבר מהחדשנות והסגנונות הפסולים והטמאים והעתקות של הגויים וכו' וכו'. ו3, זה להזמין אם יש כאלה שהם כשרים, כגון אלה שמוכנים לחזור בתשובה או חזרו בתשובה. או אברכים, יש אברכים לפעמים שהם באמת לא יוצאים, זה לא עבודתם ולא מלאכתם, אבל בעלי ניגון, ויודעים לפייט, ויודעים לוקחים אביע רננות, ויודעים משם לעשות שמחה של מצווה אמיתית. אז מה הבעיה? אז אנחנו צריכים להביא את המקולקלים שבדור, שיהיו המאור שלנו. אז אמרתי, זה מה שכתבו כל הפוסקים עכשיו. אז אמרנו, כתוב למטה, אין לשיר את השירים של הזמרים הללו, אפילו בחתונות ובסעודות של מצווה וכיוצא בזה. תביא אותי אל הרב, הוא יפסול אותם לגמרי, אבל תביא אותי. כל זמן שהוא לא מחק את מה שהוא אמר קודם, מה שהוא אמר קודם נשאר.
גם הרב שמן אמר שיש להצליח בזה. הוא לא אמר שאי אפשר. הוא לא אמר, אסור לך להגיד ככה. הלוואי שיועיל, וזה מועיל. עשרות אלפים שוברים דיסקים. הרגע, אני קיבלתי דיווח מאחד המזמינים שלי לאמסטרדם להרצאות. הוא היה מזמין את שווקה ואת מרדכי בן דיוויד. והוא היה מביא אפילו גויים לקהילה שישירו. ובגלל שהוא ראה את המערכה הזאת, הוא קיבל על עצמו יותר לא לארגן שום ערבי שירה בכלל. עכשיו בצרפת נלחמים לבטל את האירוע של שווקה, רבנים שמה שקיבלו את הדיווח, מה מעשיו, וכן הלאה. זה לוקח זמן עד שזה מתפשט. לא כולם מבינים את הסוגיה. אני דיברתי לפחות 60 הרצאות. כל הרצאה תקפתי מזווית אחרת עם דברי תורה. אתה יודע מה זה 60 הרצאות רק על הנושא? וכל זה בשביל להקיף את הכל. אתה יודע שהיה לאברהם אבינו 2 בנים שקראו להם זמרן ויוקשן? והוא זרק אותם. למה הוא שילח אותם? אחד היה זמר ואחד היה מתופף. זמרן ויוקשן. תקרא את המדרש רבה, כן? בשביל זה הוא הרחיק אותם על יצחק בנו. עם התזמורת זה ג'ננו. שלח אותם. תקראו, מדרש רבה, לא אני אומר. כן. רוצים לשאול, אבל אתה עונה רק למי שקופץ. מה? אני רוצה לשאול כבר חצי שעה, אבל אתה עונה רק למי שקופץ. אתה מנומס, מגיע לך. ראשית, כבוד הרב, נהניתי מאוד מהנעימות של השיחה שלך. דבר ראשון, הערה קטנה לדברי תורה. משה רבנו לא שבר את הלוחות רק בגלל של הריקודים, הוא ראה גם עגל. נכון. זה יותר חמור מאשר אנשים ששרים. אז תן לי לענות על זה. לא, תן לי רק לדבר, אני לא הפרעתי לך. אני רוצה לשאול את השאלה, תרשום, אני רשמתי. אבל אני לא מתכוון להפריע לך. לא, תן לי. אני רק מתכוון... סליק. מה זאת הייתה השאלה? בבקשה. לא, אבל על הערה גם צריך לענות. בסדר. אז רק שנייה קצרה. שהזמרים שלנו זה העגל. כל העניין של המחולות זה העגל. עגל בלי מחולות זה לא עגל. מסכים איתך. כן. אני שמעתי את הרב ונהניתי מאוד, אבל כמה שהרב התאמץ לשכנע את הכולל הזה שהוא ספרדי, ואנחנו, גדול הזו שלנו זה הרב עובדיה יוסף, אין חילוקי דעות פה, ושמעתי שהרב קיבל עשרות ומאות מכתבים מכל גדולי הדור האשכנזים, אבל לצערי, סלח לי הרב, אני עוד לא שמעתי שום גדול דור אשכנזי שחוץ מאשר לכתוב לרב מכתבים, לא קם וצעק נגד הזמרים האלה. יתרה מזאת, אני עולה עם רכבים של אברכים אשכנזיים, שומע את שווקי ואת בן דוד ואת כל אלה, אני לא מכיר את כולם, ושומע אותם. ואני גם הייתי רוצה לראות את הרב שייכנס לישיבות אשכנזיות וידבר שם גם כן. אני לא יודע אם ייתנו לך, כי אם לא נתנו לך להיכנס לרב עובדיה, אז דווקא שם צריכים את זה לך. זה נראה לי כאילו יש פה איזה ליקוי מאורות, שהרב רוצה משהו שלא ניתן להשיג, ולעומת זה דברים שאפשר להשיג, הוא לא הולך לזה. ויש פה עוד ישיבה בחדרה של הרב ורנר, רב העיר. אדרבה, מחר אני רוצה שהרב ייכנס לשם, אם ייתנו לך להיכנס. ואני רוצה לראות שרב העיר האשכנזי, שיש לו פה הרבה מהלכים, אם כל הרבנים האשכנזים יצאו, במקום לכתוב מכתבים, יצאו בכל קורא, אני בטוח שלא צריך לשבור דיסקים. די, שמעתי, תודה. עכשיו תשמע אותי רב קשב. 1. בשום מערכה גדולי ישראל לא יצאו כמו שאתה מתאר. הם רק כתבו מכתב. אין יותר. יותר מזה זה היה שזה הופיע או ביתד או במודיע בסיכום ביניהם, וזה הופיע. שלום, בזה נגמר כל מערכה. יכול להיות שהם יצאו את המכתב 3 פעמים, 4 פעמים, 5 פעמים. יכול להיות. במקרים נדירים ביותר יכול להיות שעשו אספה, אם זה נוגע לכלל ישראל, מישהו ידונו כמו בעניין החינוך, עכשיו העצמאי והליבה וכל מיני דברים שהם... רגע, חכה.
אם אתה חושב שזה לא נעשה במקרים האלה, אז אני אגיד לך, זה נעשה. כי כל רב לפני שחתם ביקש קודם כל שהרב אלישיב יחתום, שהוא יעיין בכל מכלול הזה, ואז ככה, ויוצאים שליחים מפה לשם שמדברים ביניהם, אם אתה לא יודע, בתוך הבתים, ובקיצור, התגבשה הדעה וזה. עכשיו יש מהלך נוסף, אני לא אגיד אותו, אבל בימים הקרובים יכול להיות שנתבשר על עוד פאזה נוספת בתוך העניין, שמתחוללת בתוך בתי הגדולים. ביתד לא פרסמו. לא פרסמו, אני לא בקשתי שיפרסמו ולא שום דבר. עכשיו, יתד אם אתה לא יודע גם מה שאני אעשה, תמיד לא יפרסמו. אני אף פעם לא נמצא בה. עכשיו זה הגדולים שלהם, זה הרב אלישיב. גם כשהגדולים שלהם, לפעמים, אתה יודע, יתד לא מפרסמים דברים. לשמוע שהרב אמר שרק יתד לקרוא. רגע, אני אמרתי? ככה אמרו. לא, נגד השבועונים, נגד השבועונים הרב יוצא, אבל... תגיד, זה המלך האחרון היה משהו. נכון, אבל קודם כל זה חוצפה להגיד דבר כזה. אי אפשר לעשות לומדס עליי. רק רגע, רק שנייה. מאותה סיבה שאני לא אומר לרב עובדיה יוסף אם נזמין את חבושה, אני לא אומר גם לרב שטיינמן אם יהיה יתד, ואני לא אומר לרב אלישיב אם יהיה יתד, ואני לא מדריך את כולם, אני אומר רק מה שצריך להגיד, זה הכל. עכשיו, הנקודה היא ככה, אני עושה את מה שיש בידי לעשות. אם אתה מכיר אותי, אני 32 שנה פועל בקרב הציבור היהודי, ולא הנחתי מערכה אחת שלא סיימתי אותה לשביעות רצוני, ואני אומר לך שאני לא מניח את המערכה הזאת עד שאני מגיע לאן שאני רציתי להגיע, שבסוף כולם יקבלו על עצמם עול מלכות שמיים, שישמעו רק שירים המותרים והאסורים לא, נקודה. אז זה קודם כל שתדע, וזה לא משנה אם יעמדו לימיני או לא יעמדו, אשכנזים או ספרדים, גם לא מעניין אותי, מעניין אותי דבר אחד, האמת נר לרגלי ואיתה אני הולך. מי שרוצה להגיד אחרת ממני, זכותו להגיד, מי שרוצה לצאת נגדי, זכותו לצאת, מי שרוצה לתמוך, זכותו לתמוך, אין לי שום בעיה. מעולם לא עשיתי חשבונות ואין לי קרניים חוץ מהאנטנה. זהו, זה הדבר היחידי שאני מרשה לעצמי. מכל מקום, אני הולך דוך ישר למטרה שלי. מי שמתלווה אליי, מי שמוכן לתמוך בדרך שאני לקחתי לעצמי, אז אנחנו שותפים באותו מפעל גדול בשביל להציל את עם ישראל. כשאתה אומר שיש דברים יותר בוערים, אני חושב שלא. אני חושב שפה יש כניעה לאלילות. זה הפך להיות אלילות. נוער היום, ההפך ממה שכבוד הרב אמר, בחורי ישיבות שומעים היום שירים של גויים בזכות שווקה ובזכות פריד. למה? כי הסגנונות של הרוק, בסגנונות של ראפ, שלא היו בישיבות, נכנסו דרך הזמרים האלה. וממילא כשפתאום מבחינים בני הנוער שיש סגנונות חדשים שלא היו ידועים, ופעם זה היה יותר כינורות, תשמע את השירים של פעם, יותר כינורות, יותר כלים כאלה. היום זה נהיה יותר הקשה, יותר גיטרות חשמליות, זה יותר אורות, זה יותר נחשים, זה קודים ככה ותנועות, והם לומדים ריקוד, ומאפילים עליך, ומאירים אותך, ובצבעים, וזה... תסגור את הווליום ותסתכל על ההופעה, זה גוי. אז קודם כל, זה דבר שנכנס. ואתה רואה גם איך קופצים היום בני הישיבות או אחרים בריקודים בחתונות. כשאתה נכנס, אתה רואה את החתונה, תכניס בעל תשובה, אומר לך, זה דיסקוטק. זה דיסקוטק. החבר'ה פה רוקדים יותר טוב מהדיסקוטק. מה הבעיה? ולא רק זה, לא, אין שום בעיה. ריקוד נפרד, שירים כשרים, מה הבעיה? אתה צודק, קודם כל אין בעיה. עכשיו יש חזן בני זמן שהוא שר, איך קוראים לו, בטרנס, סליחות. אדון, איך הוא שר? אדון, סליחות. הטרנס, כן. פעם הבאה יזמינו אותך, אתה מבין, למועדון, ושם אתה תבוא לסליחות. כי זה המוזיקה של שם. אתה מבין? מכל מקום אתה צריך להבין, המצב ידרדר לחלוטין. בני הנוער היום בשבילהם זה אלילים. תסתכל בחתונה כמה עומדים ליד הבמה, מסתכלים על המתופף ועל הזמר ועל התנועות ועל הזה. במקום לבוא לשמח חתן וכלה, הם באים לשמוח בעצמם. מי רואה את החתן? אולי כמה מנפנפים עליו ככה, אבל נגמר. מי הולך בכלל? והאנשים היום מתמצאים בדיוק מי הוציא תקליט, איזה שירים, מה זה, כמה, מי המעבד שלו, נגמר היום.
מוקד ההתעניינות של כל בני הנוער שלנו, אני מדבר. בעלי התשובה עשרות מונים יותר טובים מהחרדים. כי אצלהם כשאומרים להם לא, זה לא. ואצלה בבני תורה זה לומדס. מי אמר, איך אמר, עד שיגיד, אם יאמרו, לא אמר, ולמה אמר, לא נגמר. כל דבר של ספק, ספק דאורייתא דחומרא, כל דבר של ספק, אדם צריך להרגיש, קודם כל אתה מסתפק, יש כל כך הרבה גדולים שאומרים שלא, ונגיד שיש כמה שלא התבטאו, לא שאמרו כן, שלא התבטאו. אז מה? אז קודם כל תראה את אלה, מה הם אלה? זה לא מספיק שיורו אותך. בוא נגיד עכשיו שהרב עובדיה יוסף לא רוצה לדבר בנושא. דרך אגב, הוא לא רוצה לדבר בנושא. מאות זמרים פנו אליו, בתחינה, פנו ליהודית, פנו לכולם, תצילו אותנו מאמנון יצחק. לא עוזר, הוא לא עונה. לא רוצה להיכנס לסוגיה, ויש לו את הסיבות שלו, הוא יודע, אם הוא יגיד, תהיה בעיה. הוא פסק. אז אולי המשכיל בעת ההיא איתו? מי? כמו הרב עובדיה. זה מה שהוא עושה, הוא יתנודד. אז למה גם כבודו לא יעשה כמוהו? הפוך, הוא מאפשר לי להמשיך. מי אמר? בגלל שהוא לא אומר כלום. מעשה לה, אם הוא שותק נשתוק גם עליו? לא הבנת. עכשיו אם הוא תעטש, נתעטש כולם? לא. זאת אומרת, אם הרב עכשיו לא מדבר, יש לו סיבה למה הוא לא מדבר. ואתה צריך להבין את הסיבה לבד, אני לא צריך לפרש הכל. כן. נכון, הוא ראה את זה יפה. יש זמר אחד ידוע ספרדי. יש זמר ספרדי ידוע, קוראים לו יניב בן משיח, שהיה ידוע עליו שהוא מקפיד מאוד מאוד שאם זזה המחיצה ישר הוא מפסיק להחזיר את המחיצה, ולא עוד אלא שאשתו שומרתו, שלא יהיה חלילה שום דבר. וריבו זה הרב בניהו, ככה הוא אומר. טוב, אנחנו עקבנו אחרי היהודי הזה והוא מרקיד מעורב, לא רק שהוא שר בתערובת, הוא גם מרקיד מעורב. ולפני שבועיים פחות קצת בדימונה הוא הופיע שמה, ירד לקהל, גברים ונשים, איתו ביחד, רוקדים לידו, יחלו לו ככה לפניו, והוא שר חביבי בטירוף, מוולת. נו, מה זה? פלוס. הוא חשב שבדימונה לא מצלמים. אבל אנחנו מצלמים בכל מקום, לא רק זה. אני מקבל דיווח קבוע, נמצא פה הזמר כך וכך, לצלם עוד רוב, לצלם טרח. זאת אומרת, רגע, שנייה. אז עכשיו, תקשיבו. אז הודענו לרב בניהו, ואמרנו לרב בניהו שהוא מופיע במעורב. הרב שמע את הדברים ומחה בו והזהיר אותו, אמר לו, אם עוד פעם אני אשמע דבר כזה, כך וכך. אחרי שהוא הזהיר אותו, הבאנו את דימונה. עכשיו נראה מה יעשה הרב בניהו. אבל הבן אדם, אין מי ששקוע בזה, תבינו. לא בכדי המשנה אמרה, כל המחטיא את הרבים, אין מספיקים בידו לעשות תשובה. זה לא רק כסף, זה כבוד, זה הערצה. שלושת הכפים, כוח. כן, בדיוק, וזה גם, איך קוראים לו, חוץ מכבודכם, זה... יש, כן. כן. כן, רגע, כן. אין דבר כזה. יקשיב כמו כולם, יצביע, רק הרב יראה, מרן יראה את הרב, מיד יקרא לו לרוב לשבת מולו. גם אם זה לא ילך, יש עוד משהו.
הרב ייקח 2 אוטובוסים מול הבית של הרב, שם ברחוב של הרב, יעשה קצת רעש ברמקול, מרן יצא, מרן ישמע יגיד. מה שטוב בישיבה, אתה מקבל גם התקעות. הם יזמינו את המשטרה שהרב ישן ומעירים אותו. מה? ודאי. אז אם ככה, למה שאתם נכנסים לחתונות, כל השירים שמשמיעים זה רק השירים האלה? מה, אתה לא שומע מה שאני אומר? זה דברים שצריכים לחלחל. אני יכול להסביר, גדולי התורה, תקשיב, לא הולכים לחתונות. אתה היית, מי היית? מתי? תודה. תקשיב רגע מתוק, תקשיב, אף אחד לא ידע שהוא כזה, אתה לא מבין? אף אחד לא ידע שהוא כזה. כשאני נכנסתי לרב שטיינמן, הוא אמר לי, הוא חילוני? הוא בכלל לא ידעת מישהו. כן. עוד שאלה אחת, אצל המרוקאים, יהדות ספרד, יש בקשות. בבקשות, בסיום הבקשות, יש פייטנים, ומשתתפים שם גם נשים וגם גברים יחד, ועובר ערב של פיוטים עם נגנים, עם פייטנים, עם הכל. השאלה אם גם זה פסול. טוב. מכל מקום, אני מנסה לבלום את הפגיעות שלנו מהמלחמה, וזה מה שאני עושה. 2 דברים עשיתי. 1, הפצתי 1,750,000 דיסקים, אנציקלופדיה בכל רחבי הארץ. עשיתי סקר, גיאוקרטוגרפיה, לפני שבוע, וקיבלתי את התוצאות שבשליש מהחלוקה למעלה מ-150,000 בתי אב הושפעו מן הדיסק. זאת אומרת קרוב ל500,000 איש. עשיתי עוד סקר, כמה יהודים חזרו בתשובה בזכות הפעילות שלנו? קרוב ל1,000,000 איש. סקר גיאוקרטוגרפי. אז עכשיו רגע, אז הפעילות ממשיכה במקביל, תקשיב, הפעילות ממשיכה במקביל. אני אומר את הדרשות כרגיל, אני נותן שאלות ותשובות, ואני מתמקד גם בנושא של הזמרים. אני אומר לך שהקטרוג הכי גדול שיש לעם ישראל, זה עצם זה שמורדים ולא מוחים. אחד הדברים... זה נשמע כאילו לשון הרע כל הזמן. הוא מדבר על זמן, על שויקי, על... הבנתי. אז קודם כל אני אגיד לך דבר אחד. הבנתי. אני הייתי לשמוע את הנושא של חזרה לתשובה, כל הנושאים... הבנתי, אבל אני אסביר לך, אני מצטער, ההלכה מאוד משעממת. כי ההלכה אומרת שצריך להכריז עליהם ואפילו לקלל אותם ולבזות אותם בכל מקום כשהם עוברים על דברי שמיים. זו הלכה מאוד משעממת שלא הרבה אוהבים אותה. ויש הוכח תוכיח את עמיתך, וההוכח תוכיח את עמיתך אומר שזה ההלכה, ומה אני יכול לעשות שזה מה שצריך לעשות. אז אני חוזר על דברי הרמב"ם שאומר כל הזמן להוכיח. וכמה כתוב? יכול יוכיחו אפילו 100 פעמים, נכון? אז אני מוכיח, לא הרבה אוהבים את זה, ואני עושה את זה בחפץ לב, ואין לי בעיה עם זה. מי שמפריע לו שהוא שומע כל הזמן אותו דבר, אז באמת הוא לא צריך להתפלל גם, כי זה אותו דבר כל הזמן. הוא חוזר על הדברים. ועל זה נאמר, מסיר אוזנו משמוע התורה, גם תפילתו תועבה. ואם צריך להוכיח מהבוקר עד הערב, אז צריך להוכיח מהבוקר עד הערב. אתה מבין עיוני? פייטנים. פייטנים צריך לדעת ככה. קודם כל, הרב עמר, כשדיברתי איתו אמר, שאם יש פייטן שמפייט רק לגברים, אז זה מותר. זה הלשון של הרב עמר ששאלתי אותו מה יהיה הדין של אלה שארגנים אפילו בימות החול, לא רק בשבתות, לשמוע פיוטים או דברים כאלה. אז הוא אמר שזה רק לגברים מותר. לדוגמה, בשנה שעברה רצו לעשות רדיו קול בעורמה באלעד, לעשות בסוכות, לעשות שם שמחת בית השואבה, הרב עובדיה יוסף פסק להם שאין לעשות רק לגברים, רק לגברים. והם התחכמו ועשו גם לנשים. איך עשו? הרחיקו 2 רחובות, שם היו הנשים ופה היו הגברים, אבל זה מה שלא רצה הרב. למה?
כי התערובת נעשית ברחובות בדרך, אלפים נוהרים לכל מקום, וזה העניין, וכל כבודה בת מלך פנימה. והרב שטיינמן, שאלתי אותו השנה, אז הוא אמר אין מצווה כזאת בכלל, ויתרה מזאת, כל מקום שיש חשש איסור קל, אסור לקיים את האירוע. ובמקרים האלה ידוע מה התקלה. שאלה האחרונה רבנו שהיא חשובה. כן, בבקשה. הרב דיבר בפני אולי 70 איש. אני חושב שלדבר בפני בני תורה זה הכי קשה. נכון. כי אם כבודו עכשיו יבוא ויגיד, מי לא ישמע את שווקי, מהבני תורה אני לא בטוח שיהיה אצבע. אני אומר לך שיהיה עכשיו 20. מי לא ישמע מהיום את שווקי? 20. בבקשה תספור גבוה. גבוה! גבוה! תספור יותר מ-20. רגע, הוא אומר לא בעלי תשובה. הוא צודק, בעלי תשובה צדיקים. הוא רוצה לשמוע את הלא צדיקים. מי מהבני תורה, מי פה בן תורה בכלל שירים את היד? אין בכלל בני תורה, כל בעלי תשובה. מה? בני ישיבות. מי בן ישיבה? תמיד. בעולם הישיבות, הקדושות, שבעקבות ההרצאה לא ישמע שווקי. לא ככה. קודם כל, מי בני הישיבות שהיו פה? מבני ישיבות שגדלו כל הזמן בישיבה. רגע, תרימו, רגע, די, תורידו. מי מכם לא ישמע שווקי? הנה 2, יש 3, 4, רגע, 50, הנה 50. מה? לא משנה. רגע, אני רוצה להגיד לכם שנייה. רגע, אני רוצה להגיד לכם שנייה. אני רוצה להגיד לכם. אני צדקתי שבעלי תשובה יותר צדיקים. ואיזה בושה שבני תורה שהיו צריכים למעשה להבין. רגע, שג'יפה זה ג'יפה, אפילו אם זה מותר, אז רק בשביל לעזור במאבק הם היו צריכים להצטרף. רק לעזור במאבק. הרי מה זה? אתם רוצים להעמיד את מחתיי הרבים מול גדולי הדור, ולהמשיך לשמוע את מחתיאי הרבים ולא לשמוע לגדולי הדור? זאת אומרת, מה עומד על המשקל? גדולי הדור בקשתם ותביעתם וכתבו פסק הלכה, זה הכותרת, שאין לשמוע. ובני התורה לא שומעים לגדולי התורה. מה אתם שונים עם מחתיאי הרבים שהם גם לא שומעים לדברי תורה? מה ההבדל? גדולי התורה אמרו דעתם ברור מללו, לא לשיר. כן. על הבסיס של השאלה הזאת, כמה מחזיקים כאן טלפון מאושר? על תלחתי. מה זה קשור? זה משמעותי. עכשיו טלפון מאושר. גדולי הדור אמרו לא להחזיק את הטלפון הזה. אבל גם זה הם אמרו. בטלפון הזה יש 8 שווקי. אבל גם זה אמרו. אז למה זה לא? כי זה המחולות. זה הבעיה, זה היצר הרע התלבש על כולם, כי פה הוא מחטיא את כולם בקטנה. כולם זקוקים. תודה. לא נכון. אני אגיד לך לא נכון. אני אגיד לך למה לא נכון. הרב עובדיה, סליחה. הרב עובדיה, הרב עובדיה, תקשיבו. הרב עובדיה מתיר לבטל תורה? לא. כולם פה לא עוברים על ביטול תורה. מה שמתאים, אומרים מה שמרן אומר. מה שלא מתאים, אז לא יודע, עד שהוא יגיד, ועד שבע. אתה יודע מה זה? עושה רצונו. שאתה יודע מה רצונו של החכם, זה צריך לעשות. זה הבא. שלום עליכם, ברוך הבא. הרב יושב. הרב יושב.
אתם יודעים, אחרי המחולות שהיו בעגל, משה רבנו קרא קריאה אחת, מי לשם אליי. והוא לא אמר לשבור את הדיסקים. הוא אמר איש חרבו על ירחו, ולהרוג את בני המשפחה. ורק שבט לוי בא אליו. ומה הם זכו? הם הצטרפו למלחמה הצודקת, זה הכל. ברגע שהאדם עומד מול המלחמה, גדולי ישראל אמרו לעשות כך וכך. אפילו אם אתה עומד מן הצד ומשקיף ואתה לא תומך בדבריהם, להעמיד את דבריהם, אתה בבעיה. זה בעיה של יראת שמיים. אל תסתתרו מאחורי הגלימה של מרן כל הזמן. אין פה מה להסתתר, דבריו ברורים. האנשים האלה פסולים, נקודה, זהו, כתב כבר לפני 3 שנים. אתם רוצים על כל דבר שיכתוב מחדש, כל דבר יביע, אין דבר כזה. אין דבר כזה. זה רוח הדברים, זה רצונו, וככה צריך לקיים, ולא רק הוא, כל גדולי ישראל. אז לכן זה נקודה של יראת שמיים, אין פה הלכה. יראת שמיים, מי שיש לו יראת שמיים, ירא שמיים יצא את כולם, זה פסוק. אדם שיש לו יראת שמיים מחפש לצאת דעת כולם. אם זה לא מפריע, זה לא סותר, זה לא נוגד, זה לא נגד ההלכה, זה תומך, למה שאני לא אעשה? מה אני נמנע? שאני מקריב קורבן, שאני לא שומע אדם מטונף, אז אני לא שומע אדם מטונף, מה קרה? מה הפסדתי? מה הפסדתי? אני אומר לכם שיתבעו את בני האדם. כל מי שיכול ללמוד תורה ולא למד, יתבעו אותו. כל מי שיכול ללמוד בשעה ששמע שירה, יתבעו אותו, כי יש דין וחשבון. יש דין על העבירות וחשבון על הזמן שיכולת לעשות מצוות בזמן שעשית העבירה. ואפילו אם עשית דבר היתר, ובאותה שעה יכולת לעשות דבר מצווה, דבר רשות ודבר מצווה, דבר מצווה קודם. אז אם בן אדם יכול ולא עושה, יש לו בעיה ביראת שמיים, זה הכל, פשוט, קצר וקולע. תסבירו את זה איך שאתם רוצים, זה המסקנה. כן. אני הייתי בשמחה, הרב משה צדקה היה שם, וזה היה לפני כמה שנים, הוא היה איזה מודעות, לא משנה, על איזה רב שיצאו נגדו. והוא היה חתום במודעות. חבר שלי שאל אותו, האם הרב, אני שומע את הרב, אותו רב, האם אפשר לשמוע אותו? הרב חתום במודעות. הוא אומר לו, גם אני לא מכיר את המודעות. ככה שפסק ההלכה ממודעות אי אפשר להוציא. טוב, זה קצת ליצנות, משום שלא לומדים מסיפור כזה לסיפור כזה. יכול להיות... מודעות זה פסק ההלכה? כן, אם כותבים, כן, זה לא פשקווית. אם אני הייתי אישית, אם אני הייתי אישית, וחתמו לי גדולי הדור, זה לא פצ'קוויל. פצ'קוויל זה בעילום שם, פצ'קוויל זה מטרה תמיד לגנות איזה מישהו ולזרוק את זה ברחובות. פסק הלכה שחתום הרב ווזנר, הרב אלישיב, הרב קנייבסקי, הרב שטיינמן וכל הגדולים, הרב שמעון כהן, הרבנים הגדולים הספרדים חתומים, כולם חתמו במו ידם, לא על ידי שליח ולא כלום, ואתה יכול לברר אצל כל אחד מי חתם ומי לא. זה פסק הלכה לרבים על מנת לקיים. הרב מראה מודעות שחתמו, הוא לא אצל הרב, אני לא מדבר שהרב הלך. מודעות הרב מראה לפני כמה שנים. של מי? של הרב? שרבנים חתמו. כן. זה יכול להביא פסק הלכה. ודאי, הם מודים, אלה שחיים מודים שזה מה שהם חתמו על אותו פסק. אמרו לרב קנייבסקי, למה אתה לא יוצא נגד שמועות שאומרים בשם הרב? הוא אומר, כי אם אני יצא, אני צריך לצאת נגד כל השמועות. נכון, אבל מה אתה מדבר עכשיו על שמועות? אנחנו מדברים איתך על מכתב שכולם יודעים. בוא תקשיב מתוק, אני הייתי אצל הרב יעקב יוסף. הרב יעקב יוסף הוציא לי מודעה מלפני 83 שנה, ופרסם אותה בשיעור שאני והוא היינו ביחד בבוכרים, והראה לכולם והקריא קטע מתוך המודעה של איסור לשבת בסעודת 7 ברכות המשפחות. אסור, כל אחד בחדר אחר לגמרי, לא באותו חדר, בחדר אחר לגמרי. וכל גדולי עולם, אשכנזים, ספרדים, תימנים דאז, חתמו על המודעה והוא הקריא אותה שמה. אז מה תגיד, זה מודעות? זה פצ'קוויל? זה דברים ידועים, זה לא חדש. רק מה, כשנזקקים לפעמים להוציא את זה על הכתב עוד פעם, זה בגלל חולשת הדור. שהיום, תמן עצל ידו בצלחת, נלאה השיבה אל פיו. כבר יש לנו שולחן ערוך, ואנשים לא פותחים אותו לקרוא, צריך להוציא להם דף מתוך זה, והם כותבים ספר על מצווה. למה? כי העצלות באה לעולם, אנשים לא רוצים להבין מה שברור. רבנו, כן. יש טוענים
שהסמרים האלה, לדוגמה, כל התנועה הזאת של רבי נחמן, כן. ה-30-40 אלף שמגיעים לאומן, יש להם זמרים, יש להם טרנד של קופצנות, זה מושך אנשים. וידוע שהיהדות היא לא גוף שהמטרה מקדשת את האמצעים. האמצעים צריכים להיות מטרה קדושים כמו המטרה. אבל היום בדור הזה מסתבר שהאמצעים לא צריכים להיות כל כך קדושים בשביל לקרב את הרחוקים. לא מסכים. רגע. שמעתי. אז אומרים לך, הזמר הזה הוא לא מיועד לבני תורה. שמעתי. על הדרך נופלים אותך לליל. שמעתי, לא מסכים, ואני אסביר לך. זה מה שנעשה. אסביר לך. פעם שאלתי את מורי ורבי לגבי חסידות ברסלב. לא באופן כללי, כאילו. אמר לי, תשמע, יש דרכים שונות ביהדות, אבל לא משונות. ברגע שזה משונה, זה בעיה. יש שיטות שונות ביהדות, איך מסתכלים על זה ועל זה. אנשים שקופצים באמצע הרחוב, יורדים ועוצרים את התנועה ושרים טרנס וקשקושים כאלה, זה חילול השם שאין כדוגמתו. לטמן דפלי. אז זאת אומרת, מזה לא לומדים. אז הוא יכול להגיד לך שהוא מקרב, גם דוקטור ברג, שהוא כופר, גם מקרב. הוא אפילו קרב זמרת שאני לא רוצה להגיד מה שמה. אז מה? אז נגיד שזה השיטה. יש אנשים שפותחים שיעורי קבלה להמונים, ויושבים גברים ונשים ביחד, והם אומרים שהם חזרו בתשובה מהשיעורים. אז מהיום נגיד, הנה היום השיטה, לעשות את זה בתערובת אנשים ונשים וישבו ביחד. הרפורמים בארצות הברית אומרים שהם מקרבים ועושים אחדות. מה הפירוש? כי אם הם לא יעשו בית כנסת שביום כיפור אוכלים ביחד, ונוסעים לבית כנסת ביחד, אז יהיה התבוללות. היהודים התבוללו, כי לא יהיה אחדות. אז לפחות זה לאחד אותם, עושים להם ארוחה ביום כיפור. אז זה גם שיטה. אז בוא נגיד שגם זה בסדר, אין גבול לדברים. לכן צריך לדעת, יש דרך הסלולה, הדרך הסלולה זה מה שגדולי הדור אמרו, בינתיים יש את הפסק הזה, ירא שמיים מצטרף אליו, ומי שצריך חיזוק ילמד מוסר. תהיו בריאים. רגע, אני פה, אבל הרב רוצה שאני אסיים. טוב, בוא נשמע אותו. אתה לומד פה? לא, אני גר פה. כן. קודם כל, אשריך על מה שאתה עושה. אתה אומר, חסכת מיליון, אני קצת מעיד שלו. באמת, זה מקצת שאני יכול לשבח אותך בפניך. שתיים, אני לא מחזיק הרב דיבר על זה כרגע, אני לא מחזיק מבן אדם של לבוש שחור לבן, ויש לו כיפה ב10 שקלים, אני מחזיק מידיים מידות. ואני חזרתי תשובה לפני שנה, לא יותר. אבל אני יכול להעיד בדבר אחד, שקודם כל אדם שיהיה אדם. ויש הרבה אנשים שיבדו להיות אדם, גם במגזר הזה. אני רק שנה שומר מצוות ויותר, אני יכול להגיד לך. אבל יש דברים שאני לא מבין מה כל דבר הלכה, מה לא, אני גם אמרתי את זה בהתחלה. אם בן אדם עולה, מחבל עולה לאוטובוס, נמצא באוטובוס, אז מה צריך שהרב עובדיה יגיד להם הלכה לרדת מאוטובוס? זה ברור, צריך לרדת מאוטובוס. אני לא מבין כל דבר הלכה, הרב. ואני יודע, אני קצת מכיר את העולם הזה עוד מלפני. אני לומד אצל הרב ליאור שנים, אצל הרב ליאור כחלון. מורי ורבי, אני לומד אצלו הרבה שנים, אני רק בשנה האחרונה באופן קבוע שם. אבל אני אומר לך, שאם תבוא לשם מול 400 בעלי תשובה כל ערב, אני חושב שהקול שלך לפחות שם יהיה הרבה יותר חזק ויותר ברור ובלי תמימות, כי בסך הכל פה כולם בסדר. אני לא בקטג על אף פעם. אבל אני לא מבין את העניין של הרב אמר, מה, מחבל באוטובוס, בוא נתפוצץ, אם הרב לא אמר לרדת? צריך הלכה בשביל זה? כאילו מה העניין? תודה. דוד, זה משפט אחד. ואיך אתם מתחשבים? הרב יבקש גם צפיים, גם לא ראו. מה זה? אתה אמרת שחסידות משונה לא החסידות כולה, דברים שהם משונים. דברים שהם משונים, למה לייחד אנשים שקופצים ברחוב לחסידות ברסלב? ולמה לא לקחת את הצדיקים בחסידות ברסלב? הרב ארוש, הרב ברלנד, שהם עושים מפעל חיים גדול מאוד של תשובה, והשיגו הרבה מה שהשיגו והשיגו אמת. הם קופצים ברחובות? לא. אני דיברתי על הקופצים. חסידות משונה. לא,
הוא לא אמר, למה אתה לא שמעת? בתוך חסידות, לא חלילה כפי שיש דברים... אמרתי בהתחלה, לא על הכלל, אמרתי על תופעות שיש. הם הבינו כולם מה שצריך להבין. רבי חנניה בן הקשה אומר... רבי חנניה בן הקשה לעבודה.